ויקח קורח בן יצהר בן גאל בן לוי ודתן ואבירם. אתם עוד אומרים בדרך הלצה, אומרים ובני קורח לא מתו. למה? בני קורח לא מתו, כל דור יש קורח. כל דור יש לו את התלמידים שלו, את הבנים שלו, שיודעים יודעים טוב טוב לחלוק תמיד על הצדיקים, לעשות, להיות בעלי מחלוקת. כל דור, אומר ובני קורח לא מתו. הם ממשיכים בכל דור ודור, עד שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, יבוא משיח, יצדקנו, יגאל אותנו. לא יהיה מחלוקות, שיבוא משיח, שפה אחת ברורה לכולם יהיה, בהלכה, בהנהגה. השם יזכה אותנו. כתוב אחי וראה, כותב הרב רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, נגיד לכם דבר מאוד מאוד יפה, צריך צדיק. אומר רבי לוי יצחק, תראו איזה חידוש. אומר ישראל ביותם במדבר סיני, לא הראה להם שום רע. עם ישראל היו במדבר, במדבר סיני, לא קרה להם שום רע. החיים שלהם היו יפים. כי גם בדבר העגל שהיה אחד גדול ומפורסם, היו עמדים מעט, אומר הרב. וניצלו בתפילתו של משה רבנו שהתנפל עליהם 40 יום ו-40 לילה. גם שקרח את העגל, עם ישראל היו צריכים לקבל זפתה, אבל משהו רציני. משה רבנו היה מהם נמה עושה, ברוך הבא. הם מצערים אותו, משה רבנו השתבח שמו, מה עושה? עומד עליהם בתפילה 40 יום ו-40 לילה. מבטל את הגזרה, אומר רבי לוי יצחק, מעט אנשים מתו בחטא העגל. לא קרה עכשיו איזו טרגדיה, חס ושלום, איזה משהו, השם ישמור. אז אומר הרב, והנה היו אוהבים אותו כנפשם, תראה מה כותב. אומר עם ישראל, עם כל הצרות, עם כל הצער שעברו, היו אוהבים את משה רבנו כנפשם. כנפשם, כמו עצמם היו אוהבים אותו. כמו אתה אוהב את הילד שלך, איך אתה אוהב אותו, אה? כמו עצמך אתה אוהב אותו, זה שלך. היו אוהבים את משה רבנו כנפשם. אז אומר רבי לוי יצחק, ושומעים אליו, היו מבוטלים עם ישראל למשה רבנו. ואילו היה, תקשיבו איזה חידוש, שמע מה כותב רבי לוי יצחק. אומר, ואילו היה אדם מורד על משה בזמן ההוא, בזמן שהיה לעם ישראל טוב, אם מישהו היה מעז לפתוח את הפה על משה רבנו, תראו איזה חידוש. תמיד כשבאדם קורא את כל הפרשיות של התורה, אני גם חשבתי, אני אגיד לכם את האמת, אני גם היה לי מחשבה שתמיד עם ישראל היו כנגד משה רבנו. תמיד היה להם תלונות, תמיד היה להם בעיות נגדו, תמיד חלקו עליו, ודאי שהיה ערב רב, אבל עם קורח ועדתו זה כבר התחיל להיות גם הרבה מעם ישראל שהסידו אותם. תשמע מה הוא כותב, אומר ואילו היה אדם מורד על משה בזמן ההוא, היו סוקלים אותו, סוקלים אותו. מי היה איזה סוף לספר על משה רבנו? אומר עם ישראל בזמן שהיה להם טוב, שהכל היה בסדר, הכל היה רגוע, איך אומרים, באדם טוב, באדם שטוב לו, הוא טוב. הוא טוב עם אחרים. אדם רע, זה אומר שרע לו בחיים. רע לו בחיים. אם אדם מבזה מישהו, כועס, זה אומר שרע לו, יש לו איזו סיבה שבגללו הוא מתנהג בצורה כזאת. אדם שמתנהג בצורה רעה כלפי אנשים, מצער בני אדם. אז כותב רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אומר, ולכן סבל קורח גדולת אהרון. תראה מה אומר. אומר קורח, עוד מי אהרון הכהן הוא קינה בו. כך אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. עוד שאהרון הכהן קיבל את כל הגדולה שלו להיות כהן גדול, הוא כבר אמר לעצמו, אני צריך לפה הכהן הגדול. משה רבנו המנהיג, שאם היה, יהיה המנהיג, אני רוצה להיות אהרון הכהן. יש ראש ממשלה, יש מפכ"ל. תן לי תפקיד, משהו בכיר. למה, אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, למה עכשיו הוא התעורר קורח? למה עכשיו, דווקא שאליצפן קיבל את הנשיאות? שאהרון הכהן קיבל את כל הגדולה, תקום, תחלוק. אומר רבי לוי יצחק, תראה מה אומר, צדיק, תראה מה אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. אומר, הוא פחד! קורח פחד! היה כזה הערצה למשה רבנו, שאם קורח היה קם ועושה את אותו מעשה כמה שנים לפני כן, היו סוקלים אותו. את קורח היו סוקלים! אחי וראי, לאיפה ידרדרו עם ישראל? לאיפה ידרדרו? שיהושע וכלב רוצים להצדיק אותו, רוצים לסקול אותם? תראה איזה שינוי! אומר רבי לוי יצחק, לפני כמה שנים, מישהו יפתח את הפה על משה רבנו, סוקלים אותו. עובר כמה שנים, קצת נהיה להם צרות לעם ישראל, יהושע וכלב, לטובת משה רבנו. רוצים כל העם לרגום אותם באבנים, אומרת התורה. נהיה בדיוק, איך, מה אומר כבודו?
כן, וזהו, שם זה היה בשנים. אז העם ישראל, תראה מה זה, זה שינוי, אבל שינוי דרסטי, לא שינוי, לא יאומן. אתה לטובת משה רבנו, יאללה, כל העם סקלו אותו באבנים. ככה כתוב, יהושע מכנב. לפני כן אומר רבי לוי יצחק, תראה מה כותב. הרב ברדיצ'ו, אומר, אם היה אדם קם רוצה למרוד במשה רבנו, היו סוקלים אותו. אומר, לכן סבל כוח פחד, תמיד הוא קינה. תמיד הוא רצה לעשות מחלוקת, תמיד, הוא פחד, הוא פחד. וסבלו הבכורים מעלת הלוויים וכל מעשיו של משה. גם הבכורים סבלו, למה? זה היה צריך להיות התפקיד שלהם. בוודאי, אבל בבואם אל מדבר פערן ונשרפו באש תבערה. התחיל להיות להם רע בחיים. פתאום נשרפו בקברות התאווה, מתו שם רבים, אומר וכאשר חטאו במרגלים, לא התפלא עליהם משה רבנו. שרבנו כבר לא ביטל את הגזירה כמו שהיה פעם. ולא ביטלה הגזירה מהם. הרי משה רבנו מה ביקש מהשם? ביקש מהשם שלא ימותו בבת אחת. אבל כמעה, כמעה, משה רבנו הסכים. אמר, אם עם ישראל הגיעו לכזה כפיות טובה, שהם אומרים, שלח לך אנשים ועטרו את ארץ כנען, שיסתדרו עם עצמם. שיסתדרו. כפוי טובה אומרת, גם היה אסור לעזור לו. אתה עושה למישהו טובה. הוא כפוי טובה? אל תבזה אותו, אל תריב איתו, לעזור לו אסור. ככה אומרת גמרא. משה רבנו אומר, אני כבר לא יכול לעזור לעם ישראל. לא יכול לעזור לכם. התפללתי עליכם, אתם כפויי טובה? אני אבקש מהקדוש ברוך הוא שלא ימותו כולם ביחד. אבל מה שקרה זה שמתו קצת קצת, כל שנה כמו שכולם מכירים. 15,000. כן, 15,000 אנשים. אתה רואה שלמה? כי משה רבנו היה, לא התפלל עליהם. ככה אומר רבי לוי, לא התפלל עליהם. אם היה עומד לשבועות 40, היה יכול לעמוד את הגזירה לגמרי. לא התפלל עליהם. אבל בכולם, זה גם תשמע עוד קידוש יפה בגלל מה שאמרת, קידוש יפה. אדם מתפעל לקדוש ברוך הוא, אם הוא מתפעל מכל הלב, בטוח הוא יעני. עכשיו מה קורה? כל שנה, הרי בשנה האחרונה, אף אחד לא מת, 15,000 נשארו. בשנה האחרונה. למה? מסבירה מפרשית, תראה איזה חידוש. כל שנה עם ישראל נכנסים לקברות, עכשיו הם אומרים רק 15,000, למה שזה יעני? זה לא יעני, אני אקום בבוקר. אז לא התפעלו מהלב. שנשארו האחרונים, כל אחד הבין שבטוח הוא מת. צעקו כולם מעליהם, כמו לא שעולם תושיע אותנו. כולם למחרת קמו. תראה מה זה כוח תפילה. זה בזכות רעי החידוש הזה. לא תכנתי להגיד את זה בשיעור. זה, לכן זה, תדעו לכם, אחי וראי, כמה אדם צריך להתחזק בכוח של התפילה. תצעק מעליהם לקדוש ברוך הוא, מעליהם. למה? כי באדם יש לו איזה בעיה. הוא אומר, 80% אני אסתדר, 20% אני צריך את הקדוש ברוך הוא. אז, אה? שיתפלא עוד חזק, שיתפלא עוד חזק. לכן זה, שבאדם יודע, אני 100% צריך את הקדוש ברוך הוא. כן, 100%. לא 80%, 100%, אני תלוי רק בו. אין לי רופאים, אין לי אנשים שיעזרו לי בפרנסה, אני יש לי 100% בורא עולם. 100% בורא עולם, אני אומר לכם, אני אומר לכם כמה אנשים, אני ראיתי את זה בעיניים שלי. מי שקצת חשב שמישהו יכול לעזור לו, הקדוש ברוך הוא הראה לו שדווקא הוא הביא לו את הצרה. דווקא הוא הביא את הצרה. אם באדם תולה את עצמו באיזה בן אדם בעולם, כך אומר רבנו, לא אני אומר את זה. החובת הלבבות כותב בשער הביטחון. אומר מי שמסיר ביטחונו מהאלוקים, אדם חושב, הוא יעזור לי. הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אני מסיר את ההשגחה שלי. לך בבקשה, בוא נראה אותך גבר. תלך אליו, שהוא יעזור לך, בבקשה. אדם סומך על רופאים, צריך לעשות השתדלות. לא סומך על הרופא, היום רופאים נהיו בורא עולם. אתה בא אליו? אומר לך, תשמע, לפי הנתונים, אתה רוצה לחיות? הוא כבר קובע לך כמה זמן יש לך לחיות. מי אתה? מה אתה? אתה יכול לעשות את הפעולה, לרפות, גם זה, הטוב שבה רופאים לגיהנם. אבל לקבוע מי יחיה, מי ימות. אני למדתי אצל הרב ראובן שרבני עליו השלום. מכיר ירושלים. מי שקצת שמע עליו, תגן אותו, כבודו הכיר אותו. קודש קודשים. אני זוכר, ישבתי אצלו בשיעור, בתור תלמיד בישיבה. הוא אמר לנו בשיעור, הוא אמר לנו על עצמו שהוא לפי הרופאים לפני 25 שנה כבר צריך להיות בבית העלמין. תמיד, 25 שנה. עכשיו מה אמרו לו? תראה מה זה צדיק. אמרו לו הרופאים, כתבו לו בתיק, אמרו לו, כתבו ראובן שרבני, ניצח את המחלה, היה לו 5 מחלות נוראיות. מחלה ידועה לא עלינו, עלינו טרשת לא עלינו, הרבה מחלות, מחלה בגרון. אמרו ניצח את המחלה בזכות השמחה שלו. היה מגיע לישיבה עם כיסא גלגלים. אתה רואה הגוף שלו מפורק.
הוא היה מחיה את הבריאים. משמח את הרבנים הבריאים, כולו כמו שור. אבל היה לו שמחה שלאף אחד לא היה. לא, תמיד שמח. מה זה? כן, ודאי. כתוב מי ששמח, מצליח תמיד. אתה יודע, פעם, לפני כמה שבועות, עשיתי פה שיעור במוזיוב. אז הקראתי את הזוהר, שהזוהר אומר שהכללות בפרשת כי תבוא, הן באמת ברכות. ואליהו הנביא מסביר לו איך כל כללה זה ברכה. אחד מהכללות שם זה והיית משוגע ממראה עיניך. אז מישהו שאל אותי, אמר לי, מה הברכה בוהיית משוגע? אמרתי לו, הברכה שעדיף להיות משוגע שמח, מאשר בן אדם נורמלי שהוא עצוב. זה גם יכול להיות ברכה, עדיף שתהיה משוגע שמח. האמת הוא שגם משוגע ששמח הוא נורמלי אמיתי. אין מחלה יותר גבוהה, גרועה מאשר העצבות. כתוב בספרים הקדושים שהעצבות מביאה את כל המחלות. כל המחלות שבעולם מביאה עצבות. בן אדם ששמח, אין תרופה בעולם. הנה הרב שרבני עליו השלום. אני אומר לכם, אם אתם רואים אותו, הייתם אומרים איך הבן אדם הזה חי. אם היית רואה אותו כבודו, היית אומר איך הבן אדם הזה חי, איך הבן אדם הולך לכיסא גלגלים, בקושי נושם, אוכל דרך ורידים, שמח, מאושר, אומר איך הוא עובדי את הקדוש ברוך בשמחה, היה מוסר לו שיעור כל יום שעתיים וחצי, כל יום שעתיים וחצי, גמרא בעיון, לא תגיד איזה מוסר שיעור בסיפורי מעשיות, שיעור קשה, תראה מה זה כוח השמחה, בכוח השמחה הוא ניצח הכל והוא המשיך לחיות ולהאריך ימים ושנים. אדם ששמח אבירה מצליח, יש לשון שכתובה בספרים בספרי החסידות, כתוב מי ששמח אויביו ייפלו לפניו. אדם שיש לו שמחה, בדיוק, כן, בשמחה תצאו, כי בשמחה תצאו ובשלום. השתבח שמו, אשריך, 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 זה כמו שמש. אז בוא נמשיך, כבודו, בוא נמשיך. אשריך, צדיק, אשריך, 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 בואו נמשיך את רבי לוי יצחק מדיצ'ו. אומר הרב, רבי לוי יצחק מדיצ'ו אומר, ולא בטלה הגזרה מהם. ומתו נשיאי כל השבטים במגפה לפני השם. כן, המרגלים, מתו כל הנשיאים. ונגזר על כל העם שאיתרו במדבר ושם ימותו. אומר רבי לוי יצחק, פתאום התחיל להיות להם רע בחיים. אז הייתה כל נפש העם הרע והיו אומרים בליבם, כי יבואו להם בדבר משה תקלות. משה רבנו אומר להם, בואו תיכנסו לארץ. בואו תיכנסו לארץ, זה לכם טוב בחיים. לא, בואו נשלח מרגלים. שולחים מרגלים, מקבלים זפתות מהקדוש ברוך הוא. הרי מאז כל התחיל כל הבנגן. פתאום כל הנשיא, תחשבו, הרבנים שלהם מתים. כל הרי יש את הנשיא שלו, הרבנים שלהם מתים. אחרי זה, לא רק הרבנים שלהם מתים, הם בוכים. אתם בוכים? אני אקבע לכם בחייה לדורות. אומר להם הקדוש ברוך הוא, כולכם תמותו פה במדבר. על מי מפילים את זה? משה רבנו. תגיד, מה משה רבנו? אם הייתם שומעים למשה רבנו נכנסים לארץ, כל שיאשים את עצמו, לא הוא מאשים משה רבנו. זה החי וראה, זה מעיד על זה שהעם ישראל באותו דור קיבלו תורה, ראו את הקדוש ברוך הוא פנים מול פנים, יכול להיות שהיו, ראו מראות אלוקים, כמו שכתוב, ראתה שפרה על הים, מה שיחזקאל בן בוזי לא ראה. אבל מידת כפיות טובה לא עזבה אותם. היצר הרע של להיות כפוי טובה, המחשבה האמיתית, של להיות להכיר טובה לאדם שעשה איתך טוב, אחי ורעי אהוביי, זה לא מה שהיה להם בחיים. אדם שיש לו טיפת הכרת הטוב למי שעשה לו טוב, משה רבנו, מה לא עשה להם? הגיס להם את הסתיו, הביא להם את המן, הוציא אותם מהגלות האיומה הזאת. הם לא יודעים להכיר טובה. נהיה להם איזה רע בחיים, הנה אתה השם. זהו, נמחק, כל הטובות נמחקו. זה מה שקורה אחי ורעי לכל אחד ואחד. אני אומר את זה לעצמי, אתם צדיקים. כל אדם... או, הקדוש ברוך הוא, מה זה שונא כפיות טובה? שונא זה מילה קטנה. לכן צריך לדעת. כפיות טובה זה דבר שיש לכל בן אדם בחיים. זה לא דבר שאנחנו קנינו אותו בסופר. זה נברא עם הבן אדם מאז שהוא קטן. זה בגנים של הבן אדם מאז שהוא קטן. והעבודה שלנו אחרי מראה לצאת מהכפיות טובה. למה? כי האדם, תראו כל אדם בטבע שלו. אני אומר אפילו על עצמי. אני ראיתי על עצמי אפילו דברים שפתאום בן אדם צייר אותי. על עצמי אפילו, מספר לכם על עצמי. באדם שעשה לי טובה, בא לי מחשבות של יצר הרע. תראה מה הוא עשה לך, תראה, ואז אמרתי לעצמי, רגע, מה קורה? מה, שכחת את כל טוב שהוא עשה איתך? כתוב בספר המידות, כתוב ככה. מי שעשה לך טובה פעם אחת בחיים, אל תבזהו לעולם. פעם אחת בחיים, אתה יודע, הרב שטיינרמן עליו השלום, גדול הדור. יש דבר כזה לעלות טרמפ ברכב של גדול הדור? אה? אין דבר כזה. גדול הדור נוסע, יש לו זמן.
יש לו נהג, שאתה בא שמאל על, אם תעצור אותו, אתה כבר תנדרס. נהגים של גדולי ישראל עושים במהירות. יום אחד הרב שטרמן בבני ברק אומר לנהג שהוא תעצור לבחור הזה. הוא עצר טרם, בחור אחד. אמר לו הרב, מה תעצור? מה אתה, בחילה מכבוד הרב? לא, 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 לא מכבוד הרב עכשיו, לעצור לבחור? להסיע אותו, גדול הדור. אמר לו הרב, יש לך זמן, אתה... אמר לו, אני מבקש לך תעצור. עצר, נכנס לרכב. אמר לו, תסיע אותו לאיפה שהוא רוצה. הסיע אותו בבני ברק, אתה לא סיבובי. סיפור אמיתי. הוריד אותו באיזה מקום, איפה שהוא רצה. אחרי זה הנהג אומר לרב שטרן, אמר לו, הרב, אני רוצה להבין, מה הוא הנכד שלך, המשפחה שלך, מי זה הבחור הזה? אומר לו, הוא, לפני בחורף, לפני כמה חודשים, יצאתי מהבית, אף אחד מהעוזרים שלי לא הגיע, והיה על הגשם, הוא שמה את המטריה על הבית כנסת. הוא זכר אותו, אמר, אני אחזיר לו טובה. תראה מה זה גדול הדור! תראה מה זה הקשרך, אשרך. תראה מה זה הכרת הטוב. אז אני אומר לעצמי, הלווה שאנחנו, זה מושגים גבוהים. הלווה שנזכה, חבר'ה, להכיר טובה לקרובים שלנו, לאישה, להורים, להורים. איך בן אדם מעז, מעז? מישהו אמר לי שבוע שעבר, אני כבר לא יושן בבית. למה? אבא שלי צעק עליי, אני הראיתי לו בדיוק מה שאני יכול להסתדר בלעדיו. אמרתי לו, יכול להסתדר, לא יכול להסתדר. ככה אמרתי לו, תדע לך שכל השפע שלנו סגור. רבנו אריז"ל הקדוש כותב שיש לכל בן אדם שלוש צינורות שפע. ככה כותב רבנו אריז"ל. הראשון זה ההורים שלו. השני זה הרב שלו, השלישי זה אשתו. או האישה בעלה, הבת זוג. אומר רבנו אריז"ל, דרך שלושת הצינורות האלה, זה הצינורות המרכזיים שירדם יורד שפע לאדם. ואם אדם מנותק מאחד מהם, השפע, אחד מצינורות השפע הגדולים שלו נסגר בחיים. ככה כותב רבנו אריז"ל, כן? ולפעמים באדם, אחד מהצינורות נסגר, אז אין לו שפע. אשריך, צדיק, אשריך. לכן זה החבר האדם צריך לדעת. הורים זה צינור שפע גדול לאדם. אם אדם מתנתק מההורים שלו, שהוא גורם שההורים שלו יהיה להם קפדה עליו, אתה עכשיו יש לך ניתוק. ניתוק מהשפע. מה אתה עושה? אל תיכנס לדיכאון. תתפלל על זה כל יום. ריבונו של עולם, תעזור לי להשלים ההורים שלי. אני מכיר אנשים גם שהם במרחק מההורים שלהם, כי הם לא יכולים באמת לסבול לחיות איתם. יש כאלה הורים, מחילה מכבודכם, שהם חולי נפש. חולי נפש. הם מבזים כל הילדים שלהם, כל הם כללים אותם. באדם קשה לא לחיות ככה. יפה, זה קשה מאוד לחיות ככה. או, יפה, אז זה ודאי. יפה, אז זה ודאי, כל דבר צריך להתייעץ עם הורי הוראה בדבר הזה. עם רב גדול. אני, מה שאני אמרתי לאנשים, כל מיני אנשים, שוודאי שהאדם כזה לא חייב לחיות עכשיו עם אבא שלו ועם אבא שלו 24 שעות, אם הוא ככה מתנהל. מה יכול לעשות? להתפלל עליהם, לא להריב איתם, לתת להם את ההרגשה שהוא אוהב אותם, להגיד להם אני רוצה להיות בישיבה, מזכיר איזה דירה. יש כאלה באמת אנשים שההורים שלהם מרביצים להם, כל היום מקללים אותם, זה לא פשוט. אבל אדם, זה צד אחר, זה כבר משהו אחר. אבל הורים רגילים שאוהבים את הילדים שלהם, וזה כל, אתה יודע, בעלם יש לו קצת ניסיונות פה ושם, כמה צריך להשתדל להתפלל על זה. להתפלל, למה? תדעו לכם, אנחנו באנו לעולם בשביל דבר אחד. פעם מישהו שאל אותי, אמר לי, תגיד לי, מה זה כל התורה, איך אפשר לקיים אותה? אל תתגאה. תהיה ענב, אל תקנה, אל תכעס, תכבד את ההורים, תעשה זה, איך אני יכול לעשות כל זה? איך אני יכול לעשות כל זה? תאמין רק בקדוש ברוך הוא, אל תדאג, איך אני לא אדאג? איך אני לא אדאג? אמרתי, עוד תדע לך, אנחנו באנו לעולם בשביל להבין שאנחנו אפס בלי בורא עולם. מה זה אומר? באדם נכשל בגאווה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, הבנת שאתה אפס? אתה גאוותן בלעדיי, מה אתה עושה? תפנה אליי. תבקש ממני עזרה. נפלת בכעס? אל תיכנס לדיכאון. אני גרמתי לך, ככה כתוב בספר במסכת ברכות בדף ל"ב. כתוב שם, כן אתם בני ישראל כחומר ביד האוצר. אומר רש"י הקדוש, שאני הבאתי לכם יצר רע. אז מה צריך לעשות? לומר שאני את הקדוש ברוך הוא, בגללך אני עשיתי עבירה. עשיתי עבירה, כי הקדוש ברוך הוא ברא בי יצר רע. ולמה נכשלתי? בשביל להבין. לא שיתפתי את הקדוש ברוך הוא עם היצר רע שלי, חשבתי שאני יכול להתגבר עליו לבד? מצאתי את עצמי איפה שמצאתי את עצמי. לכן, ודאי, כמו שהוא אומר, זה הצדיק הזה. כולם רוצים להיות צדיקים, אבל לא יודעים מה הכלים להצליח להיות צדיק. מי לא רוצה כל החיים שלו לקרוס? זה כיף לקרוס? הכעס זה העונש הכי גדול שבעולם. אדם כועס, הוא המסכן שצריך לרחם עליו, לא מישהו כועס עליו. אם אתה רואה בחוץ מישהו צועק על מישהו, מקלל אותו, אתה מרחם על ההוא שצועקים עליו. מה האמת? צריך לצעוק על מישהו מקלל. הוא מסכן, תראה איפה הוא נמצא, תראה באיזה, נמצא במצב, בכזה מצב נפשי, קשה לו. קשה לו! אז הוא מתפרץ, והוא כועס, והוא זועם.
כתוב, סלח לנו אבינו כי חטאנו. אחד מרבותינו בעלי החסידות מסביר, אומר, סלח לנו אבינו כי חטאנו, כי החטא עצמו זה העונש. זה העונש החבר יאי. תגידו לי מה יותר יפה להיות בן אדם נקי מכל התאוות. כמה אנשים סובלים מתאוות האכילה? תן דוגמה, יש הרבה תאוות. קח את תאוות האכילה, כמה אנשים סובלים? כמה? 100% מהדור. למה? אתה רק יוצא? אתה לא יודע איפה להסתובב, לפיצה או לבורקס? מה אומר? מי ששומר תאוות האכילה יכול לעשות ניסים. בתורה מ"ז. אשריך, לכן צריך לדעת, הוא כותב, ואכלתם, אכול וסבהו וילדתם את השם. אז אומר רב נחמן ברסלב, עליו השלום, אומר, אדם שמשבר את תאוות האכילה יכול לעשות מופתי בעולם. אבל זה צריך להתפלל על זה. צריך להתפלל על זה. מי יכול לשבר את תאוות האכילה בלי תפילה? על זה אומרת הגמרא, אלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזרו, אינו יכול לו. אם השם לא עוזר לך, כבר נשמע אותך כבודו. אומר, אם השם לא עוזר לך, אתה לא יכול. אתה לא יכול להתגבר על היצר. יש לך יצר רע? אל תיכנס לדיכאון שנפלת. תיכנס, אל תיכנס לדיכאון בכלל. אם אתה כבר מאשים את עצמך, תאשים את עצמך, למה לא התפללתי על זה? למה? כתוב בספרים הקדושים שעל ידי התפילה, אומר המהר"ש הקדוש במסכת עבודה זרה בדף ה' עמוד א', שם הגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, מי ייתן? כתוב, והיה לבבם זה להירא אותי. אמר השם, הלוואי שעם ישראל יהיה להם יראת שמיים, הלוואי. אומר המהר"ש, מה זה מי? אומר, ואז משה רבנו אמר להם, אומרת הגמרא, אמר, טיפשים אתם, שהייתם צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, תן לנו. תחשוב עכשיו, נמצא איזה רב גדול. אומר, הלוואי, הלוואי שמישהו יקנה את הספר שלי. בן אדם חכם, הולך לשמח אותו, קונה את הספר. תחשוב, כל הציבור יושב. הקדוש ברוך הוא אומר, מי ייתן שיהיה לכם יראת שמיים? אומר משה רבנו, כולם נשארים בשקט. אתם רואים שהוא רוצה יראת שמיים, תבקשו, תן לי יראת שמיים. חילה. בא המהר"ש ושואל שאלה. אומר המהר"ש, מה זה יעזור שהוא יבקש יראת שמיים? אומרת הגמרא, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שבורא עולם, חוץ מיראת שמיים. אז מה יעזור שתבקש? מה יעזור שתבקש? אומרת לך הגמרא, זה לא בידיים שבורא עולם, כביכול. אומר המהר"ש, חבר'ה, תחזיקו את הכיסאות טוב, שלא תיפלו. אומר המהר"ש, מכל מקום יש ביד הקדוש ברוך הוא להפוך את לב בן האדם לטובה. למרות שיש לנו בחירה ויש לנו יצר הרע, על ידי תפילה הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח, משבר לך את הכוח הבחירה. ועוזר לך לנצח את היצר הרע. כך אומר המהר"ש הקדוש. כן. לב טהור ברעלי, ברעלי אלוקי, חי ורוח נכון, חדש בקרבי, איי איי, לב טהור ברעלי, ברעלי, לא מכיר את השיר הזה פה, זה של אשכנזי. אשריך, צדיק, אשריך, נכון? אשריך, אשריך, צדיק. זה מה שאני אומר. לב טהור ברא לי אלוקים, מה אנחנו צריכים? לב! לב טהור, מה אנחנו צריכים? איך כתוב? ואסירו אותי לב האבן מבשרכם, אומר הפסוק בישעיה, ונתתי לכם לב בשר! לב בשר, אומר השם, אני רוצה לב! לב בשר אותיות ברסלב. ברסלב, לב בשר. לכן רבי נחמן קרא לאדם שלו ברסלב. כן, ונתתי לכם לב בשר! מה הקדוש ברוך הוא רוצה שלנו? לב בשר, לב בשר, שלנו לב, לב. אדם, אשתו מצערת אותו, טוב? מבזה אותו, מקלט אותו. אם יש לו קצת לב, קצת לב, אומר כמה היא סבלה בגללי? כמה הריונות היא סבלה בגללי? כמה לידות, כמה צער גידול ילדים? אני שותק, אני שותק. תבזה, תקלל אותי, אני שותק, מסכנה. מסכנה, הוא הופך את הכעס שלו לרחמנות. אם אתה רואה בן אדם שמצער אותך, תרחם עליו, תגיד זה מסכן, אם היה לו דם, לא מצער אותי. לא יצער אותי. בן אדם באמת שיש לו שכל, שיש לו... אז אני רציתי להגיד את החידוש שהייתי באמצע, כבודו, מחילה. כתוב, כבר נשמע את כבודו, השם ישמור אותך, אתה יקר מאוד. אז כתוב, סלח לנו אבינו, כי חטאנו. אומר אחד מהמפרשים, סלח לנו אבינו, ריבונו של עולם, סלח לנו, כי חטאנו, כי החטא עצמו זה העונש. זה העונש. אדם נפל בכעס, זה עצמו העונש. אדם חטא בראיות אסורות. אין גיהנום בעולם יותר גדול מזה. הוא בעצמו מדוכא, מיוסר. אז סלח לנו אבא, כי חטאנו, כי סבלנו כבר מהחטא. אדם צדיק, אתה יודע, כתוב אדם שהוא צדיק, הכל פתוח בפניו.
אדם שובר את הדאבון, מה יכול להפוך את העולם? הכל מצליח לו בחיים. אז אדם כבר עשה עבירה, כבר החיים שלו התאפרו, כבר הוא סובל איסורים בגלל העבירות. מה, יותר מזה? זה התפילה שלנו, קדוש ברוך הוא. התפילה, זה מה שצריך לכוון. כל אחד כבר אסור לכוון את זה בתפילה עכשיו. סלח לנו, אבינו כי חטאנו. כלומר, ריבונו של עולם, סלח לי. אל תביא לי עוד איסורים. מספיק לי האיסורים של החטא עצמו, זה בעצמו האיסורים. החטא עצמו זה העונש הכי גדול בחיים. שכל הזמן בן אדם נמצא בתאוות. מלשון הרע, לתאוות האכילה, לראיות אסורות, לתאוות שינה. איזה בן אדם אחד בא אליי, אומר לי, הרב, אני כל יום בשעה 11 מתהפך לצד השני. במיטה. לא מצליח לקום בבוקר. יש איסורים יותר גדולים מזה בעולם? יש איסור נראה לכם שהוא רוצה את זה? מי רוצה את זה? בן אדם רוצה לקום כל יום בנץ, איזה טענוג זה לקום בנץ, איזה טענוג, אה? אין דבר כזה, אתה קם בנץ? וואי, וואי, אתה משתבר, שמוע, אתה מרגיש שקנית את העולם, אה? כל אחד לפניך, אין, כל אחד מרגיש את זה, אה? כל אחד. אתה קם בשעה 9, אתה רוצה להחריב את הבית. אה, אתה יודע מה קורה פה? אתה קם בנץ, אתה מרגיש את האוויר, את הציפורים מצייצות, איזה כיף לעבודת הבורא. אז מה, יש בן אדם שלא רוצה לקום מוקדם? מי לא רוצה? אלא מה היצר הרע הוא שמעכב? היצר הרע מפיל אותו, לכן מה צריך לעשות? להתפלל לקדוש ברוך הוא, לבקש, ריבונו של עולם, אדם רוצה? אמרתי לו, ביקשת מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך? מי פוקח עיוורים? מי פוקח עיוורים? השם פוקח עיוורים. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, פוקח עיוורים. אדם חושב שהוא יכול לפקוח את עצמו. הוא שם 1,000 שעון מעורר, הוא לא מתעורר. השם פוקח עיוורים, לכן מה צריך לבקש מהפוקח? אבא, פקח לי את העיניים מוקדם. כל פעם שאני הולך לישון, ריבונו של עולם, תעיר אותי מוקדם, תעזור לי לקום לעבוד את הבורא. אתם יודעים איזה מעלה זה להתפלל בנץ? איזה מעלה ענקית זה? אני אומר, הלוואי שנזכה לזה. מי שמתפלל בנץ, אשרי ואשר חלקו. מי שלא ישאף לזה, לא נורא, הכל בסדר. הבעל שם טוב הקדוש, מסופר עליו, שהוא היה אחרי הנץ, סוגר את הדלתות במג'יבוס, נורא את הדלתות. הוא אומר, פה יש רק נץ, מי שרוצה מניין, שם הוא בנץ. ככה הבעל שם טוב הקדוש. נץ, דבר מאוד מאוד גבוה. כתוב, נו, אלה תודות נוח, נוח איש צדיק. אז הרב מועלם עליו השלום אומר, נוח, נוח, ראשי תיבות, נקודת חצות, נץ רמה. תיקון חצות ונץ רמה, איש צדיק. אתה בעיני הקדוש ברוך הוא צדיק אמור בו. חן, חן. חן גם, נכון, יפה. זה מביא חן, כתוב, כל הלומד תורה בלילה, חן של חסד משור עליו ביום. גם תיקון חצות, זה כמו לימוד תורה בלילה. לכן אדם צריך לדעת להתרזק בכל מיני נקודות, רק כדי שהוא יתפלל על זה. אתה כל יום, אדם ינסה את זה על עצמו. יבקש כל יום מהקדוש ברוך הוא לקום בנץ, יקום בסוף לנץ. הקדוש ברוך הוא יעיר אותו, יסובב סיבות, הבן אדם הזה יקום לנץ. יראה בעיניים פתאום, יבוא התינוק, יבכה, יעיר אותו. אין תענוג יותר גדול מהמצוות. תראו לכם, בעולם אין תענוג. תראו כל האנשים, מוצאי כיפור, מה עושים? מוצאי כיפור. מה עושים מוצאי כיפור כל האנשים? מבסוטים, שמחים. למה? ירד מהם כל הבשר של העבירות, יצא מהם. ואיך מה אתה מרגיש מוצאי כיפור? שמח, שלב, מרגיש בעולם טוב. הייתי בליל שבועות בבית כנסת שלי. הסתכלתי על אנשים ביום, אני רואה אותם מצד אחד שפוכים מעייפות, מצד אחד מאושרים. מאושרים! בעולם יש לו סיפוק, איזה שמחה עברית הקדוש ברוך הוא, למה הנשמה מרגישה? אתה יכול לראות בעולם מיליונר. מיליונר, יש לו הכל בחיים. סיפר הרב אמרמי שיחיה. אמר שהוא היה עכשיו בחוץ לארץ, אבל הוא סיפר לי, אמר לי, היה איזה באדם מיליונר, מיליארדר, יש לו כמה חנויות, עשרות חנויות, כל חנות עושה 20,000 דולר בחודש. בחוץ לארץ, אתה רוצה אני אקח אותך אליו? איך? ביום. ביום, הוא סיפר, שמעת את זה? אז הוא אומר לו, אני לא יושב בלילה, אולי איזה חנות אחד עוד עשה 20,000 דולר. תגידו, מה שווה? מה שווה הכסף? לא שווה שקל אם אדם אין לו שמחה. אדם חושב, אם יהיה לי, אני אהיה שמח. בסוף הוא מגיע למה שיש לו, איזה מישהו אומר לי, תאמין לי הרב, אני אעבור טסט ואין לי רכב, אני מאושר בחיים, מאושר. אחרי שקיבל רכב, הוא אומר לי, תלך הרב, אני חשבתי שאני אהיה מאושר. נהג הסעות נהייתי. אומר, יש לי רכב, יש לי, תבוא לפה, סע לפה, ההוא מתקשר, תעשה לי טובה. אמרתי, אתה רואה בעיניים שלך, אם אתה לא תעמוד על שמחה, שום דבר לא ישמח אותך. לא רכב ולא לעליים. אין לך רכב? תבכה שאין לך רכב. יש לך רכב? השמחה זה פה במוסד. השמחה דחייך העולם לפניך לילה השמחה דחייך. כתוב, הוא לא סתם אמר את זה, השמחה דחייך, השמחה בחיה. באדם שהוא שמח, חי. אדם שהוא לא שמח כמו מת. מת לא עלינו.
אז כותב, אני רוצה להקריא לכם אחרי בריאי כמה דברים קדושים שכותב הרב מרמינוב, אומר, באמת זה הדרך של הודעה ותודה, הוא דרך נפלא מאוד להתקרב על ידו להשם יתברך, כי העולם הזה מלא צרות ואיסורים ויגונות, כמו שכתוב, כל ימיו כעס ומחובות, ואין טוב בעולם כי אם התורה. אומר, אדם בעולם נברא לעמל, אתה יכול לקחת את העמל, לנווט אותו לתורה, להפוך אותו לתורה, במה שקשה לך ומשתדל. ואז העמל של התורה לוקח ממך את העמל של האיסורים. כי אתה צריך לעבור עמל בחיים, אדם לעמל יולד. אם אתה לוקח את העמל, את הצער, כביכול שם אותו בתורה, במקום עכשיו לישון בשתיים בצהריים, לישון שנת צהריים, לא משתיים עד ארבע, זה מידה במדינה. אתה בא לשמוע שהוא תורה. אתה לא צריך לעבור איסורים. ההוא שישן משתיים עד ארבע, בערב ייסע, יהיה לו פקקים, שעות. אתה תיסע חלק להגיע לבית. למה? אתה צריך לעבור עמל. תיקח את העמל הזה לתורה, אתה שיברת את העמל של העולם הזה. שיברת את העמל של דברים אחרים. כמה אנשים חשבו שהם יחסכו מעשה את העמל של העולם הזה, פתאום קרה לו איזה משהו, פתאום זה אומר, מה עשיתי? מה עשיתי? אז אומר, ומעוצם הצרות והאיסורים שבזה העולם קשה וכבד על האדם להתקרב לעבודתו. אומר, בגלל שהבן אדם כולו מונח בצער, קשה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר, על ידי שאדם כל דבר מודה לקדוש ברוך הוא, אומר, על ידי תודה והודעה, שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, משבח אותו במה שעושה איתו, זוכה לשבר את כל המניעות. שנזכה בעזרת השם יתברך, בכוח התורה הקדושה, בכוח הסמרה, לקבל אל פני משיח, יזכנו ברחמים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אשריך, אז הגיע הדעת.